תשמעו קטע, מסתבר שלמכונת התעמולה של לוין רוטמן, דיסטל, נתניהו, גוטליב, הצטרף לאחרונה שחקן חיזוק, לא סתם שחקן, פרופסור. לבחור הזה קוראים פרופסור ירון זליכה, אתם אולי זוכרים אותו, הוא רץ בבחירות ולא עבר את אחוז החסימה. אין לי מושג מה האינטרס שלו לשתף פעולה עם מכונת השקרים וליבוי השד העדתי והפרופוגנדה של נתניהו, לוין ושות. אליטיסטים וזה, ובית המשפט ואשכנזים ובלה בלה בלה. מה שבטוח שהפרופסור לא התנהג כל כך כמו פרופסור, ובמקום להביא נתונים ועובדות, הוא בחר כמו מכונת התעמולה פשוט להשתמש בשקרים וחצאי אמיתות. לדוגמה, תראו אותו כאן בפודקאסט שהוא התראיין אליו לפני כמה ימים. עכשיו, איך זה יכול להיות שלמעלה ממחצית מהאוכלוסייה בישראל ממוצא ספרדי, אבל אולי 5% מהשופטים בעליון היו ספרדים? איך זה יכול להיות? שמעתם? איזה מעצבן. איך הגיוני שבישראל יש יותר מ-50% ספרדים בציבור, ורק 5% מהשופטים בעליון היו ספרדים. נשמע באמת תסכל, בתור מרוקאי אני אומר, מעצבן, אממה, חרטה, פרופסור לא פרופסור, חרטה. קודם כל, אין יותר מ-50% מהציבור בישראל שהם ספרדים. זה פשוט שטות גמורה, שאין לי מושג פרופסור לכלכלה מאיפה הוא הביא את זה. בישראל יש בערך 10 מיליון אנשים, מה שאומר שאם יש מעל 50% ספרדים, זה מעל 5 מיליון, נכון? אממה, בוא נעשה חשבון. 26% זה מוסלמים ונוצרים, שזה 2.6 מיליון. תוסיפו עוד 1.5 שעלו מברית המועצות, או הם או ההורים שלהם, כבר עברתם את 4 מיליון. קחו את 5 פלוס, שזליכה טוען שהם ספרדים, ומה הגענו? זהו, אין פולנים, אין רומנים, אין אמריקאים, אין צברים, אין ארגנטינאים, אין צרפתים, אין כלום. בקיצור, חרטה, איך שלא תסובב את המספרים, I challenge you, מה שנקרא, בוא תביא לי מאיפה הבאת את המספר הזה. אבל החרטה עוד יותר גדולה, זה בנוגע ל5% שופטים ספרדים. עד היום היו בבית המשפט העליון 77 שופטים, כולל ה15 שהם מכהנים כרגע. מתוכם 12 היו בני עדות המזרח, מה שנקרא ספרדים. הם לא 50% מהאוכלוסייה, ולכן הם לא היו 50% גם מהשופטים, אבל היו 12, שזה יותר מ15%, פרופסור, לא 5, נפל לך שם אחד, 15%. טוב, אולי תפלק לך, בוא נראה עוד משהו שהוא אמר. שיש 15 שופטים של בית המשפט העליון, 14 אשכנזים וספרדי אחד. שמעתם? בבית המשפט העליון יושבים 14 שופטים אשכנזים וספרדי אחד, וגם אותו בקושי קיבלו. נשמע מעצבן, נכון? אממה. חרטה. בבית המשפט העליון היום יש 2 שופטים מזרחים, גם השופט אלרון וגם השופטת כנפי שטייניץ, ויש גם שופט ערבי אחד, שהוא מן הסתם לא אשכנזי, ויש גם שופט אוקראיני אחד, שלא בטוח שזה גם מוגדר אשכנזי, ויש גם צברים. האם זה ייצוג הולם? לא. הוא משתפר לאורך השנים, אבל הוא עדיין לא הולם. האם זה שקר מה שאמרת? כן, הפרופסור עוד פעם פשוט שיקר. חלאס עם הדמגוגיה, חלאס עם השקרים. יש צורך בתיקונים במערכת המשפט, אבל מה שמנסים לעשות כאן זה לא תיקון, זה חורבן מסיבות אחרות לגמרי, לא גיוון ולא נעליים. ואתה פרופסור יקר, עצוב מאוד שאתה לוקח חלק במסע השקרים והליבוי של הסכסוך העדתי והשנאה שמנסים לקדם כאן אדריכלי המהפכה המשפטית. בושה.